מור חג'אג', קוסם פרדס חנה כרכור. הוא לא יודע לאן להסתכל. שתי מצלמות מצלמות. אני ערוץ 13. אני אתן להם קטגוריה אריקס גברים, אימון אני מספר 14. 2. 2? בטוח. אוקיי. מה שתגיד, אחי. אתה יודע. מה, זה נראה כמו הפקה. נראה כמו סרט דוקומנטרי. אושייה. איזה אושייה. מתחיל מ-0 עד... תסתדר את זה בראשי? 305. הוא רוצה שתי טלפון. יש לו פעם. עכשיו. 20 ליברות. מהקיר. From the windows to the walls. הבאתם גם אתם? כן. 0 עד... חצי מהמכונה. יש לנו? שמעון? זוזי. תזיז את היד אתה. רגע, שמעון. אישה. יפה מאוד. חצי מהמכונה. קח, תביא להם אישה בונה, אישה זה הורסת. ממש. שתי אלה מצלמות אותו? כן. כי בפעם הראשונה... ברור, ברור. אני הייתי מצלמת גם. פחד אלוהים. אוי, אמור. אמור, מכיר את השיר של אמינם? You only got one shot, one opportunity. יואו, מור, אתה חייב. לא סתם, זה סאוור, מהיר. רוני, תעשי סקוואט רגע? מה זה? הייתי חושבת שהייתי על זה. כל דבר מטוב. יאללה. אני לוחץ אחרון. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. הלאה! וואי, לא רואים פה את זה. כן, רואים? קשרים את הפס העליון נראה לי. כן. על המור! על רוני! על מור! כן. אני עושה הסבה לאישה, תראה גם את הרקפת. עשה, חזק! הלאה! מור, קצב טוב! מור, קצב טוב! יופי שר, קדימה, יאללה, מור, קדימה, קדימה. יופי. על רוני! זריקות טובות, מור, יפה. קצב טוב, קצב טוב. גם מור! על המור דקה וחצי הבא! מור, חזק יותר! יפה! יפה!
בקצב הזה! יאללה מור! זריקות יפות, טובות! יפה מור, יפה! קצב טוב. 3, 2, 1, תמשיך. 8. 2.5 דקות אחרון, יאללה! זה קצת קשה. יאללה. 3, 2, 1, תמשיך. יפה! טוב! עוד! מור, עוד! כן! הלאה מור! יפה! 3 דקות עברו! יאללה סם! יפה! מור חזק! קדימה מור, קדימה! מור חזק, טובות! יותר! יפה! יאללה מור, תמשיך! חזק מור! יאללה מור! יאללה מור, יאללה. יפה. תמשוך! אני בפריים ספיר? על המור, קצב! יופי מור, אתה בקצב טוב. לשמור עליו! הלאה מור, הלאה! 5 דקות עברו! וואלה, מור קדימה, אתה נותן תוצאה! יפה, יפה. שמור על הקצב הזה. אלוף, מור, אלוף. תעלה, תעלה. יפה. על המור. 6 דקות עברו. יאללה מור, יאללה, חזק, קדימה, עוד, חזק, יאללה. חזק, חזק. לא לרדת מה-1100, לא לרדת. יפה. יפה, מור. אתה בחצי, אתה בחצי. יאללה. יאללה, מור. אל תרד, תעלה קצת. תמשיך. מור, קדימה. יאללה מור, יאללה! תמשיך! תמשיך, אל תרד! 50. יאללה מור, יאללה! תעלה, 7 דקות!
יפה, יפה! קצב טוב! יפה, מור, יפה! יאללה, 8! חזק, מור, חזק! יאללה, מור, יאללה, יאללה! יאללה, מור, יאללה! 8:27. יפה. וואי וואי, מסתירים פה את זה. מור, קח לפחות 2 דקות לנשום. כל הכבוד מור. יפה מור. עולה, רוני, עולה. אני לא מבינה, השעון לא רץ? למה כולם שאננים? מור! יאללה! מור, הכל עולה. כתבתי השפלה תרתי משמע בעמוד. זה מאוד? כן. לא, זה שאתה מכירה לי את הדבר חזק מדי והעמוד גבוה חשבתי שזה לא מהוולבול חזר גם לי. עושה לי. אגב, הוולבול גם עושה לי. שאולי לא הרגשתי, אני לא יודע. הייתי פה ב... לא הייתי עם ה... הנשמה שלי לא הייתה פה. מה קרה לך? רוני. אבל תנסי לשפר משקל! על המור! יאללה, מור, יאללה. חזק, חזק! יופי! תקום!
קטן עליך עולה. מור זה עולה. יאללה מור. כל הכבוד! יאללה, כניסה אחת וסוף המוקדמות האלה, מור. משיכה אחת. אבל יש עוד 45 שניות. אורובסקי. משיכה והתייצבות. זה הכל. יאללה, אבל הוא צריך להיכנס כבר. משיכה חזקה. לא, יש לו עוד 40 שניות. 40 שניות. כניסה אחת. 30 משיכה שניות. חזקה והתייצבות. יאללה מור, ריכוז! טוב, עוד שקל. עוד שקל. טוב מאוד, טוב מאוד. טוב מאוד, טוב מאוד. חיה! כל הכבוד. כל הכבוד. קראו לי שקלים. מצלמה אחת. אני מוציא את זה מהחצובה רגע. לא, אל תודה, שלא מכבד. הוא חיבה את ההוא, האמיץ הזה. רגע, אוקיי. תוציא אחד, תוציא את זה. חצי, 5, בוא נעשה את זה חצי. מהר. לפני שמכבד. אני לא מכבה, תירגע. 5 10. קילו. שפוך את זה. 20, תראה מות 20. 10. מות 20. רגע. תראה מות 20. שנייה, חרא הזה. 20 קילו. מות 20 קילו. 20 קילו. סגר. סוגר. חצי ירד. רגע, חמישייה, תראה אותה, יופי, חמישייה, עשירייה. עשירייה, ורגע צד שני, 20, מור, זהו, 91 על המות. אפשר לעצור, נכון? לא צריך להראות עוד משהו. זהו? אין מה עוד להראות, נכון? תראה את הפלטות. הראיתי. נתנאל אומר